התפקיד היחיד של קורות החיים שלכם הוא להעביר אתכם לשלב הרעיון. אבל בגלל שלכל משרה יש דרישות שונות, אין סיכוי שקורות החיים שלכם מתאימים בול לכל משרה. ואם תשלחו בדיוק את אותו קובץ לכל מקום, אתם תפספסו הזדמנויות מעולות וחבל. בסרטון זה אסביר למה שווה לערוך את קורות החיים עבור כל תפקיד שתתמיינו אליו, ואציג שיטה פשוטה להתאים את מסמך קורות החיים שלכם לכל משרה. מוזמנים להירשם לערוץ ולפרגן לנו בלייק. זה עוזר לנו להגיע ליותר אנשים ולהמשיך לענות על השאלות שלכם בנושא עבודה בהייטק. מתחילים. אז למה שווה לערוך את קובץ קורות החיים כל פעם מחדש? בסרטון הקודם הראינו מחקר שמראה שמגייסים מגבשים דעה בתוך 7 שניות עליכם. ולכן ככל שתהיו ממוקדים ותציגו רק מידע רלוונטי, זה יעזור לסיכויים שלכם. אבל מעבר לעובדה שאנחנו רוצים לתפוס תשומת לב, חשוב לערוך את מסמך קורות החיים כדי לוודא שמופיעות בו Buzzword רלוונטיות. Buzzword הוא מונח שנשמע מפוצץ, אך בהקשר שלנו, מה שזה אומר הוא מאוד מאוד פשוט. יש מילים שאם לא תשלבו אותם בקורות החיים שלכם, אתם תיפסלו מיד. זאת אומרת, זה יכול להיות פייתון, ארגון פינטק, AWS, DevOps, כל אלה הם Buzzwords, וזה לא משנה אם מדובר בטכנולוגיה מסוימת, שפת תכנות, מתודולוגיית עבודה, או סוג של ארגון אפילו. בכל אופן, אתם חייבים שקורות החיים שלכם יכילו את הבאזוורד הרלוונטיות, אחרת, פשוט לא יפנו אליכם. איפה זה הכי משמעותי? בחברות גדולות. הסיבה לכך היא שבארגונים גדולים, הרבה פעמים מי שיעבור על קורות החיים שלכם, יהיה בכלל רובוט. זאת אומרת, אלגוריתם כלשהו שסורק את מסמך קורות החיים שלכם, ומחפש בדיוק אחרי אותם הבאזוורד הרלוונטיות לתפקיד. ואם הם לא יופיעו בקורות החיים שלכם, פשוט לא תעברו את השלב הזה ולא יזמינו אתכם לראיון. וחבל. אז איך מתאימים קובץ קורות חיים למשרה? שלב ראשון, נעבור לסעיף דרישות התפקיד ונבדוק בדיוק מה מחפשים. הדבר הראשון שנבדוק הוא אילו כישורים נדרשים לתפקיד. כלומר, אם יש כישורים שהם חובה לתפקיד, אנחנו חייבים שקורות החיים שלנו ישקפו אותם. בואו נסתכל על הדוגמה הבאה ממשרת פיתוח פרונט-אנד שפורסמה אצלנו באתר TechM�סטר. נביט על השורה השנייה שבה כתוב ניסיון עם React must. כבר מהשורה הבודדת הזאת אנחנו יכולים להבין שמדובר בתפקיד פיתוח ווב כלשהו ושהפריימורק שעובדים איתו, או לפחות אחד מהם, הוא React. זאת אומרת, אם המילה React לא תופיע בקורות החיים שלכם, זה יפגע בסיכויים שלכם להתקבל. כנ"ל לגבי אינטגרציה לממשקי API, מה שמופיע בשורה הרביעית. מתיאור הדרישות נראה שממשקי API הם חלק מהעבודה השוטפת ולכן אם המילה API תופיע במסמך היא תעלה את הסיכויים שתעברו סינון ראשוני. עבור חלק מכן זה אולי נשמע טריוויאלי אבל אם לא תעברו בסבלנות על דרישות התפקיד אתם עלולים לפספס הזדמנויות טובות שאתם דווקא כן מתאימים אליהן. אז מה עושים? פשוט משלבים את הכישורים שזיהיתם בתוך מסמך קורות החיים. זה הכל. זה אומנם לוקח הרבה יותר זמן מאשר לשלוח את אותו קובץ למיליון מקומות אבל זה גם הרבה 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 יותר אפקטיבי. אז איפה משלבים את המילים שמצאתם? זה יכול להיות בחלק של הניסיון. כלומר, אם יש לכם ניסיון רלוונטי בעבודה עם כלים, טכנולוגיות או כל דבר אחר. אבל גם אם לא, יש שני מקומות אפשריים בקורות החיים שבהם תוכלו להוסיף את הפרטים האלה. הראשון הוא סקשן הפרויקטים שלכם, שזה מקום מצוין להראות במה צברתם מיומנות, בייחוד אם אין לכם ניסיון תעסוקתי. והמקום השני הוא סקשן הסקילס או כישורים טכניים אם כתבתם קורות חיים בעברית שהם גם אחלה, אחלה דרכים להציג בדיוק את המילים האלה. הסרטון עזר לכם, יירשמו לערוץ כדי לעזור לנו להמשיך לגדול ולייצר עוד סרטונים. יש דברים נוספים שאתם רוצים לדעת? כתבו לי בתגובות ואשתדל לענות על הכל בסרטונים עתידיים. בנוסף, בתגובות אני אוסיף קישור למדריך המלא של טקמאנסטר לכתיבת קורות חיים, שם תוכלו לראות המון דוגמאות מקורות חיים של הייטקיסטים בתפקידים שונים וברמות ניסיון שונות. תודה שצפיתם, נתראה בסרטון הבא.